וזכני לגדל בונים ובני בונים חכמים ונבונים אוי הווי אשר יראי אלוקים אנשי אמס זרע קודש בחשן ויקים וזכני לגדל בונים ובני בונים חכמים ונבונים אוי הווי אשר יראי אלוקים אנשי אמס זרע קודש בחשן ברכת מזל טוב לכל חתני הבר מצווה בארץ בעולם ובפרט לך אתה החתן שכעת צופה ונמצא איתנו כאן בוא ננסה להתבונן ביחד מה המשמעות של היום הגדול הזה יום הבר מצווה שכולנו שמחים וחוגגים נתבונן בדברים קצת יותר בעומק בכלל במשמעות היום ובתפילין שבו אתה לראשונה מניח את התפילין מתוך מחויבות מתוך המשמעות הפנימית יותר מה בעצם מסתתר מאחורי הדברים היום של הבר מצווה במבט שטחי זה נראה יום יום הולדת. יש יום הולדת של גיל 3, גיל 10, 12 וכעת גיל 13 יש יום הולדת. אבל לאמיתו של דבר רואים שבעם ישראל מתייחסים ליום הזה כאל יום מאוד מיוחד, יוצא דופן מכל ימי ההולדת האחרים, זה דבר שדורש הבנה. מה כל הרעש הגדול הזה? מה ההבדל בין גיל 13, 14? זה יום הולדת וזה יום הולדת. אבל ההסבר הוא כך. התורה מלמדת אותנו שבגיל הזה כל ילד וילד עובר שינוי לא רק פיזי, גם רוחני. הוא עולה מדרגה. זה כמו שבמפעל מסוים התקבל אדם לעבודה, הוא פקיד כאן, פקיד שם, נותנים לו כל מיני עבודות, כל מיני תפקידים, הוא די מרוצה, הכל בסדר. יום אחד קורא לו הבוס ואומר לו אני ממנה אותך למנכ״ל של כל המפעל. כאן הוא כבר מרגיש אחרת, זה משקל אחר. גם עד עכשיו היה לי נחמד, היה לי טוב, הייתה לי משכורת, חייתי טוב. אבל להיות מנכ״ל של כל המפעל, מצד אחד הוא מרגיש אחריות גדולה, מצד שני הוא יודע שסומכים עליו. הסמכות והאחריות הולכים ביחד. מצד אחד סומכים עליי כי אם נותנים לי את התפקיד הזה, זה אומר שאני יכול לנהל. אבל זה גם מאוד מחייב אותי, כי אני כעת הופך להיות אחראי על כל מה שקורה כאן. אני חייב לדאוג שהמפעל יתפקד כמו שצריך, שהכל יתנהל כראוי, שיהיו הכנסות, שהמפעל יסגשג, יצליח. זה בעצם ההבדל שבין הגיל שלפני 13 לבין התפנית שבו הילד הופך להיות בוגר. לפני כן גם החיים נחמדים, אוכלים, שותים, משחקים, לומדים, מתפתחים, עוזרים, פועלים, עושים הרבה דברים. אבל אז זה יותר אני עם עצמי. אני פחות אחראי למעשים שלי. לכן גם פחות סומכים עליי, על ילד פחות סומכים. אבל ברגע שהוא מגיע לגיל בר מצווה, לגיל 13, מתחוללים שינויים מהותיים גם בגוף האדם וגם מבחינה רוחנית. הוא כעת עובר למדרגה אחרת. יש לו יותר סמכות, סומכים עליו בהרבה תחומים, אבל
ממילא זה גם מחייב אותו להיות יותר אחראי. הוא כעת אחראי על כל התפקוד שלו, על כל המעשים שלו. לכן באמת, לפני גיל בר מצווה, ילד עדיין פטור מהמצוות שבתורה. הוא לא צריך להניח תפילין כל יום. הוא לא חייב לבצע את כל המצוות שבתורה שמבוגרים חייבים בהם. כי הוא עדיין ילד. אמנם הוא מתחיל לקיים מצוות, אבל הכל רק מדין חינוך. מה פירוש מדין חינוך? כדי להיכנס למסלול, להתחיל להתרגל, להתחנך, שלא פתאום בגיל בר מצווה יהיה לו קשה לעשות את הכל. אז הוא מתחיל כבר לפני כן ללמוד את המצוות שבין אדם לחברו. יש לנו בתורה שני מסלולים של מצוות, מצוות שבין אדם לחברו, כמו חסד, עזרה, נתינה, להיזהר שלא לפגוע בזולת, לכבד את הזולת, וכן הלאה. ויש מצוות שבין האדם לבין בוראו, כמו התפילין, כמו לברך על כל דבר שאוכלים, השבת וכדומה. מגיל בר מצווה, כל אחד מאיתנו הופך להיות אחראי למעשיו, דבר שכאמור יש לו השלכות להרבה תחומים, זה נותן גם תחושה טובה של רוממות, של אחריות, וגם מבחינה מציאותית, החיים כעת עוברים למדרגה הרבה יותר גבוהה, הרבה יותר רוחנית, וכמובן הרבה יותר איכותית. כאן אמנם צריך לעמוד על נקודה חשובה. אם אני מתחייב בכל כך הרבה מצוות, אז על מה החגיגה? כל אדם הרי לא רוצה שיאמרו לו תעשה ותעשה ותעשה, הוא רוצה לעשות מה שמתחשק לו. וכאן ביום שהאדם נכנס לתורה, למצוות, אנחנו מתאספים וחוגגים יחד ושמחים ואוכלים ושותים ושרים. מה בעצם החגיגה כאן אם בסך הכל אני נכנס למסלול של מחויבות? אבל כשמתבוננים, מה בעצם מסתתר מאחורי היום הגדול הזה של הבר מצווה וההתחייבות הזו של שמירת המצוות? נתאר לעצמנו, אדם שמקבל מזוודה ואומרים לו, אתה רואה כאן את חוף הים, יש כאן המון יהלומים פזורים בין החולות, במקום צדפים יש כאן יהלומים, כל יהלום מאות אלפי מיליוני דולרים. לאחרונה הראו לי תמונה של יהלום שיש בו מגן דוד בתוכו, זה דבר מדהים, עם מגן דוד ועוד איזה הערות, ונניח שיש חוף ים מלא בדברים כאלה. כך מזוודה תאסוף. הוא יודע שהיהלומים האלה שווים הון. היהלום שהזכרתי קודם עומד למחירה, זה 5 מיליון דולר הבעלים שלו דורשים עליו. ויש לתאריך החוף כזה שכולו מלא ביהלומים מהסוג הזה. והוא לוקח את המזוודה ומתחיל לאסוף. לאט לאט הוא מרגיש שהמזוודה כבדה. האם הוא יעצור מלאסוף בגלל שהוא מרגיש שזה קצת כבד, עזוב, בוא נזרוק כמה אבנים. הוא לא יעשה את זה. כי הוא מבין, נכון שזה כבד, אבל כל יהלום זה אוצר גדול שחבל לי לוותר עליו. כך בדיוק, לפני גיל בר מצווה, כשעושים את המצוות, מקיימים את המצוות, חסד, נתינה, עזרה, משתדלים בכל מיני מצוות שבין האדם לבין בוראו ובין האדם לבין חברו, אבל אין כאן את היהלומים. יש כאן בסך הכל, זה כמו חיקוי, זה עניין של הרגל, להתחיל להיכנס למסלול. מהיום הזה של הבר מצווה, יש כאן יהלומים אמיתיים. כשהילד שנכנס לגיל הבר מצווה, אתה חתן הבר מצווה, ביום הזה אתה נכנס למחויבות הזו של התורה והמצוות, כשאתה היום עושה חסד עם מישהו, זה יהלום שצברת, זה לא רק עניין של חיקוי, של משהו דומה. יש כאן רכוש ששווה כל הון שהוא שלך. כאשר אתה יודע לייקר את המעמד שלך כיהודי, ולומד מה המשמעות של יהודי. הרי כל גוי, כתוב חביב אדם שנברא בצלם. המשנה אומרת בפרקי אבות, כל אדם, גם אם הוא גוי, הוא נברא בצלם אלוקים. אבל אברהם, יצחק ויעקב, שהקימו את עם ישראל, אומר להם האלוקים, אני בוחר בכם ובזרעכם אחריכם, וייתם לי סגולה מכל העמים. אתם בעצם האוצר שלי. יש פסוק נוסף, בנים אתם להשם אלוקיכם. הגויים הם אזרחי המדינה שלי. אבל אתם כמו הבנים שלי. זה מכיוון שאברהם, יצחק ויעקב מסרו נפש בשביל האמונה שלהם, כמו כל ההיסטוריה התנכית הידועה. אז כמו מלך שרואה שיש גנרל גדול שהתמסר בשבילו, אז הוא לוקח אותו ואת בניו אחריו, הוא אומר, אתם תהיו אצלי בארמון באופן קבוע,
וכשהמלך נפטר, בניו ממשיכים עם אותו, עם צאצאיו של אותו גנרל. זה מלך בשר ודם, שהוא נפטר ועוזב את העולם. הקדוש ברוך הוא שהוא נצחי ולנצח נצחים, לקח את אברהם, יצחק ויעקב, וזרעם אחריהם, ואמר, אתם תייצגו אותי בעולם. לכן לגויים הוא נתן רק שבע מצוות. לגוי יש שבע מצוות בסיסיות שהוא מחויב בהם, כדי להתנהג כמו שצריך. לעומת זאת, היהודי יש לו תרי"ג מצוות, 613 מצוות, שהם נועדו לרומם אותו לרמות אחרות. יהודי לא אוכל כל דבר. בעלי חיים טורפים, כמו אריה, נמר, אסור ליהודי לאכול. בעלי חיים מאוסים, כמו חזיר או כל מיני חרקי ים ודברים כאלה, אלה בעלי חיים שהתורה אוסרת אותם, כי לך כיהודי זה יזיק. הקדוש ברוך הוא אומר ליהודי, אני אוהב אותך, אתה הבן שלי. גם את הגוי, הוא חביב גם כן, אבל הגוי קיבל מבנה רוחני אחר, שהפעולות האלה לא יזיקו לו. אבל אתה כיהודי, הקדוש ברוך הוא נותן לך את הרמה הרוחנית הגבוהה יותר, לכן כל העם ישראל אמור להתנהל ברמות הרבה יותר גבוהות, דבר שכמובן גם השכר בהתאם. אי אפשר להשוות את שכרו של אדם שהתמודד עם שבע מצוות, לשכרו של אדם שהתמודד עם תרי"ג 613 מצוות. אבל כשזו בעצם ההתייחסות האמיתית והנכונה, שכל מצווה זה עוד יהלום. אני לוקח לעצמי עוד דבר לחיים. אז שמחים, ביום הזה אני יודע שאני מפסיק עם החיקויים, אני כעת עובר למקור. אני צובר לעצמי רכוש גדול. אז לא מרגישים שהמצוות הם כמין עול שמכביד, אלא אדרבה. הוא מחפש כמה שיותר. נכון, לפעמים זה לא קל, לפעמים צריך להתאמץ, זה לקום בבוקר, להניח תפילין לפני שיוצאים לבית הספר וכן הלאה, אבל יודעים שזה משתלם, זה כדאי, כי יש כאן הערה גדולה. בפרט בעניין הזה של התפילין, שביום הבר מצווה מניחים תפילין לראשונה ויוצאים לחיים, לפני כן קצת מתאמנים עם התפילין, אבל ביום הזה זו כבר ממש מצווה מהתורה, שהחתן בר מצווה מניח תפילין, צריך להבין את המשמעות של התפילין. חכמי הקבלה מסבירים שהתפילין הם להבדיל כמו אנטנה שמחברת את נשמת האדם עם האור האלוקי. הרי לכולנו יש נשמה שהיא רוחנית, ויש את האור האלוקי העליון. כדי להזרים את האור הזה אל תוך עצמנו, כאשר אנחנו מניחים את התפילין על הזרוע, שזה מקום השריר, מקום הכוח, והוא קצת מוטה כנגד הלב, שזה מקום הרגשות, ועל המוח שהוא מקום המחשבות, במקום המדויק צריך להיזהר שהתפילין לא ירדו מתחת לשורשי השיער, ומאחורה הקשר יהיה על העצם שבולטת קצת מאחורה, לכן צריך לסדר את הקשר שזה יהיה באופן מתאים, שהתפילין לא ירדו על המצח, כמו בחשמל, אם לא מכניסים ואין מגע בצורה מדויקת, אם מכניסים בצורה שאינה נכונה, ואין מגע נכון, המכונה לא תעבוד, המכשיר לא יעבוד. כך גם בתפילין, צריך איפה שרח אצל התינוק, שזה המקום הזה, עד סוף שורשי השיער, כלומר גם אם יש בלורית, אז עד איפה שהשורשים של השיער נמצאים, כשהתפילין נמצאות כאן ועל הזרוע, האדם באותה שעה מתחבר לאור אלוקי, מזרים לתוכו, זה נותן לו אור למחשבה. ממילא גם בלימודים, גם אדם שעובד ומניח תפילין, מקבל אור לנשמה כל בוקר, אפילו אם מניח תפילין 5 דקות. קל וחומר אם הוא זוכה להתפלל במניין, בבית הכנסת, אבל אפילו אם מניח 5 דקות, קורא קריאת שמע, כבר נותן לעצמו את האור הגדול הזה אל תוך הנשמה, לזרוע כנגד הלב, שזה מקום הרגשות, יותר קל לו להתגבר על כעסים, על כל מיני תחושות לא טובות שיש לו. מבחינה רוחנית, יש באתר הידברות הרצאה שלמה על העניין הזה של התפילין, כאן אני קצת מקצר את הדברים, אבל זה בעצם היסוד שצריך לדעת, שכשיהודי מניח תפילין, הוא מקבל הערה גדולה, ויש בזה גם נקודה נוספת של תזכורת. יהודי קם בבוקר, מתעטף בתלית, שזו גלימת מלכות של יהודי, צריך לזכור שהוא בן מלך. אז כל היום הוא לבוש כמו כולם, כמו כל החבר'ה. אבל בבוקר לפחות יש לו את הגלימה הזו. אני כעת בן של מלך, כתר על הראש. התפילין זה כמו כתר על הראש שאדם צריך לזכור על הזרוע, סמלים של מלוכה יהודיים. ואני רוצה לסיים בברכה גם לך. תשתדל ככל האפשר להשאיר את הידיעות שלך בתורה שלנו. יש לנו את התורה שיש בה חוכמה בכל תחום שבעולם. אין תחום בחיים שאתה רוצה לדעת ולהחכים, ואין בתורה מענה הכי מושלם שרק אפשר. תתחבר כמה שאפשר, לשמוע מדי יום איזה שיעור תורה. אפשר, יש היום באינטרנט הרבה שיעורי תורה. יש במקומות אחרים, שאתה יכול להשיג דיסקים או הרצאות שמתקיימות באזור מגוריך. כמובן, אני מדבר על רבנים, ירא שמיים, תלמידי חכמים, שהם באמת הולכים על פי התורה, ולא כל מיני
זיופים שמנסים לעוות את התורה, כאלה שמייצגים כאילו את התורה, אבל הם לא בדיוק על פי הדרך הנכונה של התורה. כשרוצים אמת, צריכים ללכת עם האמת, לא לחפש זיופים שונים. ואין ספק שככל שאתה תעשיר את ידיעותיך בחוכמת התורה, ותפעיל את הכישורים הנפלאים שהתברכת בהם, יחד עם הטוב לב והדוגמה האישית של הוריך הנפלאים, אין ספק שאתה תוכל לעלות מעלה מעלה לחיים טובים, לחיים מאושרים, ולא כמו אותם שמשתמשים במילים, יש לי הכל אבל אין לי כלום, שמרגישים שיש להם כל מיני דברים מצד העולם הזה, אבל הפנימיות מרגישים בתוכם את הרקנות. אתה תוכל להגיע למצב של מילוי פנימי, של עושר אמיתי, של שמחה, וכמובן מעכשיו גם הנושא של כיבוד הורים מקבל משמעות חדשה. עד עכשיו הכיבוד הורים זה היה מתוך שהיית צריך להיכנס להרגל. כעת יש משקל גדול לכיבוד הורים, שזו מצוות עשה מהתורה, שכאשר הורה אומר לילד כך או כך, צריך להרגיש שכמו שאלוקים נמצא ומדבר. הגמרא אומרת שלושה שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, אביו ואמו. כשיש שלושה שותפים זה אומר שהמשקל שלהם הוא גדול. זאת אומרת, אבא אומר או אמא אומרת, כאילו שאלוקים אמר. יש מקרים נדירים שרק אם ההורה אומר לילד לעשות דבר שהוא לא טוב, לעבור איסור, אז הוא לא שומע להורים, אבל כי גם הם חייבים בכבוד האלוקים. אבל כל זמן שזה לא מגיע למצב כזה, אז בוודאי שהכיבוד הורים אמור לעלות מדרגה, כמה שהיית טוב עד היום, תמשיך להיות עוד יותר טוב. ולכם ההורים היקרים, וגם לכל בני המשפחה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך ולכולם בריאות והצלחה, ושתזכה לגדול לתורה, לחופה, למצוות ולמעשים טובים, מתוך אור גדול שההורים יראו ממך רק נחת, מתוך בריאות ושמחה, אמן ואמן. וזכייני לגדר, בונים ובני בונים, חכמים ונבונים. אנשי אמס זה רק קודש בך השם ויקים.